מעדיף לא להוביל את הציר? אתה מעדיף שמישהו אחר יוביל? אני אוביל, מה הבעיה? אצלך המלאך שלי לפינוי מוקשים. אז בגלל זה עדיף שמישהו אחר. לא, כי זו החלטה שלך, לי אין בעיה להוביל, אבל תכלס עדיף שזה יהיה מישהו אחר. אז אני מעביר אותך להיות שני, אבי מוביל. סגור, אין בעיה. ככה, אנחנו ניתן לחיר להוביל, הנגמש יסגור את הכוח. במקרה של התקלות, הנגמש עובר לפנים. שנייה, בוא נביא את לביא לפה. לביא, פרוק מהרכב, וכל המחיר להגיע לרכב. אתה מכיר את ה... אתה מכיר את ההוראות זרוע יבשה? קובץ לחימה שטח בנוי? אז יש לך גם שיירות. רגע, אתה רוצה שנעביר בגדול לאחד אמרנו? לא משנה, שעון חזר אז לא משנה. הבנתי, טוב, בסדר. טוב, אבי ואיפה שי? נעשה את זה פשוט. שי, אבי, אתה תוביל את התנועה. שלגון. כאילו, שון יחליט מי הוא רוצה שיוביל את התנועה, רק לא שאוהד לא יוביל, כי לאוהד יש את האמצעי נטרול. נביא, אתה תסגור את הכוח, כי אתם, יהיה לכם קשה להבחין במטענים, אז אני לא רוצה שאתם תובילו. כל מקרה של התקלות, נביא, אתם פורצים קדימה, אש לפנים, אמרים פורקים לצדדים, אמר ראשון פורק שמאלה, כל האמרים בהתאם אליו, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, לפי איך שהתרגולת, מפנים לנגמש את היכולת לעבור על הציר קדימה. אני צופה איזה שניתקל בכמה צ'ק פוינטים, אז תשימו לב, יכול להיות שיהיו מערבים או דברים כאלה. חיים מתוחכם, אז תזהרו ממנו. אני רוצה שתמיד האמר האחרון תמיד בודק אחורה מה שקורה. וזהו, יש לכם משהו שאתם רוצים להוסיף? מבחינת אתה רוצה אחרי זה שמישהו ילך לבייס אלכסי, נכון? שתיים, הולכים לנקות אותו. נכון. שאלה שלי, בוא נקבע עכשיו איזה חוליות הולכות לאן. שון החליט איזה חוליות, אם אני הייתי במקומה אני הייתי שולח את החוליה של שי או את אוהד או את אבי. דרך אגב, שחר, בשביל אם אנחנו מזהים איזה מטען על הציר צריך להתרחק ממנו ושהנגמש ייתן לנו חיפוי מאחד הצדדים באיזה נקודה קצת יותר גבוהה. כן, שלא יישאר סתם באיזה, יישאר סתם באיזה טור. חבר'ה, אם זו המטען, דבר ראשון מרחיקים את הכוחות, בוא נקבע 100 מטר לאחור. 200 מטר. 200 מטר לאחור ומתחילים טיפול משם. זאת אומרת, יש לנו חוליה אחת שתאגף מימין, חוליה שלא עד תהיה עסוקה בזה, הנגמש. יאגף משמאל, יעלה איזשהו גבעה וייתן לנו תצפית לעומק, וחוליה אחת צורקת פנים ואחורה כדי לראות שאין לנו איזה מערב חוליה שלא עד עסוקה בלטפל נטרול. עד אשרי, אני מקווה שיש לכם מספיק סיפור. יש באוטו. יש לי גם ברכב אצלי סיפור. בכל מקרה, מה שצריך לעשות גם זה לא שמישהו יאגף מימין, כי אז הם יכולים לעלות על איזה חוט טייל או משהו, איזה מטען שלא ראינו. אני אגף בעומק, כאילו להיכנס ממש, לחתוך לשטח ולעלות לאיזשהו תצפית כדי לראות שאין לנו מערב. לפזר את הכוחות כמה שיותר. סבבה, אין בעיה. כן, צריך מישהו לעשות תצפית כאילו קרובה, קרובה. כאילו משמאל ומישהו מימין ואני אטפל, אין בעיה כאילו עם הרובוט. אני הייתי אפילו שולח אמר לא על הציר, אמר שתמיד ייתן על הערים שיש טוב. לא, אנחנו לא שולחים אמרים לבד, אמר לבד זה מתכון נונטט. אוקיי. טוב, האמרים האלה זה כלום, זה נהיה הרבה פיתה. אחר, קשר גדול שלך מול נמרו. רגע, שחר, שעשינו בדיקה ל-EOD, אז יש לו איזה מערכת אקטיבית שמשבשת את ההפעלה, לא? נכון. שמת את זה אפשר? אני אקח את זה, באמר של הפיקוד של שון. הרובעי בסיסי יפעיל את זה, וברגע שאנחנו מפעילים את זה, אז חבר'ה, אין קשר, כאילו, זה הצהרה פה. כן, זה משבש את כל הזה, זה כאילו, בסדר. אז תודיעו אם אתם מפעילים את המשבש הזה. טוב, בואו נתחיל... בלי נדר. בואו נתחיל לסדר את התנועה לפנים. איפה שון אבל? תקבע את הסדר תנועה, תקבע שואב מלפנים, והנגמש סורק מאחור. תביא לי גם אחד, שיהיה אצלי ברכב גם. אז
בוא תביא את ה... אפשר להדביק את זה לרכב או שחייבים בן אדם? איפה, פיין. אז לא, לא משנה, לא צריך. אני עשיתי פעם שם. אבל לא השתמשתי הרבה. שון, תקווה קצת תנועה שנייה, אני מביא את הרובי בסיסי שלך. צוות ניטרול פצצות. אני עדיף ששי יוביל. אני השני יהיה. שואל, אבל הרכב המוביל של מי? מי שמוביל דרך אגב צריך להיות לו את ה... צריך להיות לו את המשבש. לי זה לא, זה השני הרכב שלי. האמר הראשון. של מי זה? שלי, שלי, אבל צריך לעקוף אותו. לעקוף אותו, אני צריך להוביל, אני אוביל. כל חוליה שאמר? כן. שי, תגיד לחוליה שלך שהיא... עקוף את כל שער השערה ותהיה פה לשער. אני אעשה את זה בסוף התדרך. אתה תהיה אחרי שי, אוהד יהיה, לא, אחרי זה אני אהיה, אוהד יהיה אחרי זה מסוכה. לא, לא, לא טוב. לא טוב שאני אחרון, כי שון, אני צריך לעבור עד קדימה, אם יש לך מיטן, זה מטומטם. הבנתי. אם יש מיטן, אני מוציא את הרובוט, אז אני צריך לעבור עד קדימה, לעקוף את כולם, זה מפגר, תן לי להיות שני. שחר אמר במפורש, עדיף שאתה לא תהיה בחזית, תהיה כמה שיותר מאחורה. כן, הוא שני, זה לא חזית. אני מעדיף שלא לקחת סיכום, אתה תהיה אחרון באמרים, לפני הנגמש. בסדר, הנגמש דרך אגב הוא לא נוסע איתנו, הוא ייסע קצת בצד, הוא לא בשערה איתנו. בסדר. אתה תהיה אחרון בשערה, בקיצור. טוב. אוקיי. אחרי זה אני, אחרי זה אבי, ואז שי. סגור? אז אני שלישי עם האמרים הפתוחים. אשר מסוכר אויב עלינו. מסוכר אויב עלינו. מה זה עכשיו? סליחה עם לוחץ. קדימה, תעלו לרחבים ותעמדו בסדר כמו שאמרתי. יואו, הוא נופל, או שלא? אחד, בואו, קדימה. מה, שי? מה עכשיו? מה, שי? שלך? כנראה, אני יודע. זה כיף. כן, ככל הנראה. הוא ברח, מה אני אעשה? אופק, תכניס את הרובוט לעדת, תפל אותו. אמסתי. סגור, צייר בפני. ברח לנו הרובוט, מי שמאחור השמרו על הרובוט. איך מול מה זאת אומרת? הוא נפל? כנראה, נערף. איך בכלל מוציאים אותו? אני לא יודע. תגיע לגשנה. לא, הוא לא מופיע כאילו בגלגלת עכשיו. הם בחוץ השער. אה, טוב. אנחנו אחרונים בשיירה. יעקב, אתה... יעקב, אתה בחוץ? אה, יעקב, אתה פה מאחורה? אז תחליף, תהיה מאחורה בחוץ. שנייה. כשמישהו יתחלף עם יעקב ייכנס פנימה. יעקב, אתה שמתי אותך מאחורה כדי שתיתן חיפוי עם הנשק שלך אחורה. ניתן לכולם, כן, ניתן לכולם לעבור ואז נתקדם עליו. עסקי אויב נראה לי. כן, בסדר. אנחנו מוכנים? אנחנו מוכנים. שים את זה על ספיקר. שמת על ספיקר? אופק.
מותר על הקיבה בצפון ונעלה על הציר, או שנעלה על הים המסלק? שמעתי. תיסעו דרך הציר עוד. כולם, אתם יכולים ללחוץ על אייג' אתם תראו את המפה הטקטית. תעלה, גל, תעלה פנימה. תוציא אותי מהאמר, אייג'. אייג', טוב. אנחנו אמר הרביעי, שימו לב. מה שכן, ברגע שאנחנו הם יראו איזה מטען או משהו, אז הם יעצרו תנועה, אנחנו נעבור קדימה. אנחנו בעצם הצוות סאפ. אני ואופק נטפל את הרובוט, כל השאר ייתנו חיפוי, 360. יש לנו גם חייל, לדעתי בפיקוד, אם אני לא טועה, שיש לו על הגב משבש אותות. אז ברגע שהוא יפעיל אותו לא יהיה קשר, אז שימו לב לזה. גם להם יש רובוט? תגיד לו, עצרנו תנועה, מה הלאה? לא קרה כלום לרובוט. אופק, חכה שנייה. אופק, בואי תעלה לנהג, תסיט אותו קצת קדימה. הלו, גנבתם לנו את הרובוט, אני לא מבין. לא אותו אחד? כן, הוא היה אצלי באוטו, לא יודע למה הם ייסו אותו לפה. אופק, תביא את הרכב לפה. רז, קח את האמר שלנו טיפה שמאלה, רד מהציר. יש לכם, רגע, יש לכם אחד על הרכב? לא, הסתכלתי, אין לי. הוא אמרו שאצלנו היה אחד, אבל הוא לא נפל ממני, הוא נפל מהאמר ה... אופק, אתה מביא את הרכב? אין, אין לי ברכב. יש לך ברכב? אין לי. אופק, תביא את הרכב. אמרתי שתביא את הרכב, מה, 17 שעות? אני לא שמעתי את זה אפילו. אחורה? תקשיב, אוהד, אתה תמיס? אוהד, אתה תמיס, שאתה תמיס, שאתה יהיה לך את הפריגדה. טוב. כן, עשיתי. יש לי unload, אבל בסדר, מה זה עוזר לי? בסדר. טוב, יאללה. מוזר, נפל ה... הוא לא היה אצלנו בכלל. חבר'ה, שימו לב שאתם לא עושים בגלגלת unload. זה מקדימה, זה לא יכול להיות שזה הגיע מאצלנו, זה באג. לא, בסדר, כי הוא לא עלה אלינו. אתה יודע שאנחנו מתחילים תנועה גם. מי שבחוץ, תהיו מוכנים לירי. יעקב, תהיה מוכן לירי.
יש פה פרות. איזות. זה היה פרה נמוכה. אפשר לעשות כמה סטייקים? לקחת אחד? אה, נגמה שם איזה? נגד רוסים הם דווקא לא רואים. לא, יש רוסים טובים. פריקה. כיוון צפון, שימו לב לי שורה לכיוון צפון. שימו לב, מזה אויב, כיוון 341 במבנים שם. 340 במבנים, טווח 720 מטר. חיובי. חוליה שלי חדלש. חוליה שלי חדלש. חוליה שלי, אנחנו מסתכלים מכיוון מזרח. מהצפון עד לכיוון מזרח. יעקב, אתה מסתכל דרום מזרח. עומרי, אתה מסתכל דרום מערב. כן, על הדרך שנסענו ממנה. יאללה, עלינו לרחם. כולם לעלות לרחם. איך מנקים אבק ממשקפת? אה, אותי או יו. תגיד לו בסדר, קיבלתי.
פה אנחנו... מטרה לנונטט. תשאל אותם אם אפשר להתחיל לזוז. שאל אותם אם אפשר להתחיל לזוז. אין, אתה אמור לדחר את זה עם המקלע, לא? אתה שומע אותי אופק? אופק. ואתה... כן. שאל אותו אם אפשר להתחיל לזוז. פוט כאן אלף אחת, האם אפשר להתחיל לזוז? אלף שלוש, אלף אחת, תמשיכו בציר הראשי עד שיש לכם קשר עין עם הצ'קמנט שעל הציר הראשי ותמתינו להוראות נוספים. אלף שלוש קיבל. אלף אחת קיבל. נו מה? פיקול על סטרה עם קבל, הנגמת קיבל אופק, מה קורה? אופק אופק מאחורינו נראה לדרוס אותו חכה שנייה קרס לו או משהו כזה טוב שמעת? הנגמש קיבל... בסדר, שמעתי. שוהן. שוהן, מקבל אותי על הערוץ שלך? שוהן, על הערוץ שלך? קיסר, מקבל אותי? על הערוץ שלך? חיים בטח ירד הטיל הזה. רז, תפרוק מהרכב, תגיע למיקום של א' 2, הם זקוקים ל... קיסר, על הערוץ שלך, אתה שומע אותי? פיקוד, גם פיקוד משימה, מקבל אותך, קיסר זה חיים. קיבלתי. שים לב פיקוד, אין לי קשר, אני על הקשר הקטן. הנה אופק חזר. הנה אופק חוזר. אתם תקינים? מה אתם רואים? שון, שלח לי... אנחנו תקינים. כן, אנחנו בסדר. תקינים, תקינים. אתם פה אלף שתיים? אלף אחד. אלף אחד. נמר בסדר, כן, בסדר. למה אנחנו יושבים ברכב? נחטוף טיל נמות. הוא לא פה קרוב. אוקיי, נמר בצד השני. הייתי. אנחנו נאבטח פה את שני הרכבים. אדומים, תעלו למעלה, כיוון צפון, ותהיו שם בתצפית. בני, אני ואתה פה. אנחנו נפתח פה את זה מקרוב, כיוון מזרח. מפקד כיתה א' מ-א' 1. קודקוד א' מקודקוד א' 1, מקבל אותי? תהיה פה על הגלגל, תסתכל לכיוון מזרח. סבבה. קודקוד א' מ-א' 1 על הקשר הקטן, אתה מקבל אותי? פיקוד מ-א' 1 על הקטן. שים לב, קודקוד א' לא מקבל אותי על הקשר הקטן שלו. מה לעשות? הוא בקשר הקטן הזה. רות. שון, מאזין? שון. אוהד עולה מולך. אני שומע אותו ש... לאן להתקדם? אין לי קשר, מה אתה רוצה שאני אעשה? תמתין בעמדה. תהיה צד שני. תסתכל צד שני. בני, תהיה ככה. תשכב כאילו כיוון צד שמאל. ככה.
אני שומע רעש. כן, מסוק, הוא בא לפה. איך מנקים אבק מהמסך? ידידותי ממערב. עם טנגו, לדעתי. או טנגו או יו. או טי או יו. לא, שזה לא עוזר. אז תוריד את המשקף מים האלה בכלל מהזה, למה אתה צריך אותם? איך אני מוריד את זה? לך ל-I, ותוריד את המשקף מים, שים אותם בתיק. תחץ I, ותוריד. כל ענקי, לא. כן. איזה קטע. כן, המשקפיים מתלכלכות. אתה יכול להגדיר את זה בהגדרות של המשחק, אני לא זוכר בדיוק איפה. שזה לא יתלכלך. לא, אתה יכול להגדיר את הכפתור ניקוי, להתלחך זה להתלחך תמיד. אופק, תנוע צפונה, אנחנו נמצאים שם. אופק צפונה. אופק צפונה עם הכביש. אדומי, מה קורה? כרגע אנחנו שומעים ירי מתוך הבתים, אם הקלה ינסה לבדוק מה קורה שם. לא תסתכלו. יש שם ידידותים באזור. אה, תקבל, הייתה התקלות לידידותיים שם. והקלה שלי... הקלה ראה שאחד מהידידותים נפל. עוד. אופק, בוא לפה, בוא. טוב, אדומים, תגיעו, קחו את הרכב הימני הפתוח, קחו לי מה אוכל הרכב שלנו. בני, בוא כנס פנימה. יאללה, אדומים, סוח הרנו. להשתמש בנשק. לא, לא, עדיף שלא. אתה תהיה יותר פגיע. אופק, תודיע להם שאנחנו ממשיכים בנסיעה לציר לכיוונם. ניגוד כאן לקראת, אנחנו ממשיכים בנסיעה לציר. תראה אם אתה מזהה איזה מטענים על הדרך או משהו. תגיד, בצהל גם משתמשים בשיטות כאלה כמו פה? של? אופק שאל את א' סטטוס, מה רוצה שנעשה? פיקוד כאן א' אחת, הוראות להמשך. רות, מה רוצה שנעשה? לעמוד פה על הציר בינתיים. רות, אדומים, לרדת מהרכבים, הבטחה, תפתחו מזרחה.
כחולים, אנחנו גם יורדים, אנחנו מבטחים מערב. אופק, לך קצת ימינה? אני אביא את הרכב שייתן לנו חיפוי. בני, זוץ שנייה מהציר? נשאר ממערב. שנעלה לשם? רוצה שנעלה לשם? אופק. עם הרכבים או בלי? למה? טוב, יש ידידותי מצפון מערב. האם אתה רוצה שנעלה למעלה עם רכבים או רגלי? פיקוד כאן אלף אחד, האם אתה רוצה שאנחנו נראה מהכרים או רגלים? היי שר, להמשיך עם הרכב? מה, מי תפס איתה נהג? מה הוא אמר אופק? לא שמעתי. הם ממשיכים פה עם הרכב עד שמגיע למחסום. אדומים, תעלו על הרכב, תגיעו אליי. תמשיכו עם הציר עד שאתם מגיעים למחסום, אני שם ביחד עם הרכב. פיקוד כאן לפחד למחסום. עובר, פלח איתו מחסן. צריך להיזהר גם עם מטענים. אין פה. נפצעתי עם משהו. דרסתי אותך. לא רוצים לפני אוטו. חיים בטח חוגג עלינו חבל על זה. לא, לא כך. אני אקים פה מחסום. תחנו מאחוריי. בריקה. טוב, איפה שון? אני אלך אליו. תפתחו פה. בני, בוא תהיה פה. תשכב ככה. אוקיי? כיוון מזרח. אופק, טפל בעצמך. אני טפלתי בעצמך. אתה צריך חובש? כן. גל. כן, גל, טפל באופק. מה קורה? הבאתי לכם אותו. הבאת לנו אותו? כן, יש פה שני רכבים, אתה לא רואה? ככה זה, אתה נוטש רכב באמצע הזה. שדה קרב. כי אמרו להתקדם. חבל על הזמן. לי לא אמרו כלום. אני בינתיים פה מגרבץ. כמה אני? כן, אבל המאור סיום נכנס לאיפה שנפצע
פשן. אתה יודע, אדיר, לא נראה לי מישהו עלה על הגב. שון! שון! מה לעשות? אני פה, לא עושה כלום בינתיים. אני יודע, חכה, רגע. טוב, מה הם עושים? שומע. חיובי, תמשיך להישאר, אין כרגע הנחיות נוספות. א' 3 מפיקוד, האם השטח שלכם נקי? בטח בגולן יש לנו את זה. רוטף, קיבלתי. אני מתחיל לשלוח אליך עכשיו כוחות. תמשיכו לחפות על המיקום שלכם. נמר מפיקוד. תעלה בבקשה על הציר הראשי, תמשיך לנסוע איתו עד שאתה יהיה לך קשר עין עם א' 3. יהיה לו קשה אבל לזהות מטענים, שון. יהיה לנמר קשה לזהות מטענים, אם יש שם מטען זה יהיה בעיה. שומע. עדיף שייסע בשטח או משהו. רידה. אמר עכשיו לא מעניין אותי. א' 3, סרקתם את הציר לראות אם במקרה יש מטענים עליו? נמר, בזמן נסיעה על הציר הראשי תשים לב. בני, את זה הר שלא ידרסו אותך. רוט, שון תעצור את הנמר, שון תעצור את הנמר, נמר עצור, נמר עצור. RPG, RPG איפה? ויש חפץ חשוד על הציר. אוקיי, קבל, זה מכאן זה נראה כמו חייל מת עם אוקיי, הנמר זיהה אותו, בסדר. בני, תגיע אליי, אתם נשארו במקום. עוד קיבלתי נמר, יישאר בעמדתך, תנסה לאתר אויבים ונמשיך להוריד אותם. שון! עוד, קבל שהחפץ החשוד זה כנראה חייל מת. כן, כן, קיבלתי. תתקדם עם החוליה שלך קדימה צפונה. עם הציר תנסו לאתר מטענים עליו. נמר, עצור בעמדה שלך. בסדר, אני אעשה עם הג'יפ. תעלו לג'יפ, חברים. חוליה שלי לג'יפ. לג'יפ שלנו, לג'יפ שלנו. יעקב, אתה מאחורה. בחוץ. אני מאחורה. שימו לב, המטרה שלנו כרגע זה לנסוע לציר ולנקות אותו ממטענים. אוקיי, ברגע שאנחנו רואים מטען, 200 מטר ממנו, רובוט ומפוצצים. יאללה גל, כנס לרכב. גל, לרכב שלנו. הנה עוד מונגול שידרס עכשיו? כן, מי זה? צפצף לו, צפצף לו. יפה, לא חשבתי לזה. יש קרק כמו סוריה, כולם תקופות.
תגיד לנו מה שאנחנו עוקפים אותו. אופק. נמר כאן על פחות, אנחנו עוקפים אותך, סילד. אוקיי, נסיעה איטית, שימו לב אם אנחנו רואים מנתנים. אופק, תשאל את שון איפה החייל עם המשבש, שיגיע אלינו. אוקיי. ניקוד כלב כאן אלף אחת, האם שמע? ניקוד כאן אלף אחת, האם שמע? אנחנו צריכים אלינו את החייל עם המשבש אותו. נחש. נחש, תדאג, אופק, אני גם מסתכל. לי אין אותו, זה חייל אחד צריך להיות. חייל. תודיע לנמר שהוא יכול להמשיך להתקדם, גם אחת אחרינו. תתקדם עוד פנייה? מגמה אחרינו, כן. להתקדם מגמה אחת אחרינו, אחרי אלף אחד. נעצור פה בפינה. אתה מזיהו משהו או... לא, אנחנו עושים פה חסימה. כולם לצאת, הבטחה 360. גל! גל, אני ואתה סורקים את ההמשך של הציר. שי! שי, תשמרו פה על הגזרה, אני וגל עולים למעלה. אופק, אתם פה, בסדר? גל, איתי למעלה? אופק, גם בוא איתי. בוא תקבל, פיקוד מביא לנו את עידו שמצוין את מכשיר השיבוש. עוד. לא, זה כלום. בציר הזה אין כלום. אתה רואה משהו? לא. גם בצדדים. יש כאן איזה חלק בציר שאנחנו לא יכולים לראות. כן, ממש מתחתנו, בסדר. אל תרוץ לשם סתם, גל, אתה חשוף. אתה חשוף מערבה. בואו, תתחיל לסרוק אתה לכיוון מערב, אני לכיוון צפון, נראה אם אנחנו מזהים אויבים אולי. נסתכל שוב על... טוב, אני אסתכל מערב ואתה צפונה. אני מקווה שיש איזה קבוצה של מבנים 400 מטר קדימה מאיתנו. כיוון? איך השואל? 400 מטר צפונה בדיוק. מקווה שיש לי זיהוי עם אויב בכיוון 326. 326? איך אתה מפעיל את הלייזר? איך אתה מפעיל את המד מרחק? טאב, טאב. אני מזהה את הראש שלו. הטאב לא עובד. טוב, תודיע שאנחנו מזהים איזה... כמה מטרים אתה אומר? 400. אתה אומר, אני צריך לצלוף בו? שכב, שכב. כן, כן, תשאר איתו, שכב. איך אני משין את הנשק עכשיו? כל פה השתנה. כן. 400 מטר אתה אומר? כן. נותן בו. נפל. מה זה צלף? תודיע לו שהרגנו חייל, כיוון 326, רק הציץ עם הראש. עד הוא לא מת, הוא נשכב רק. אני רואה. אני רואה. אני יכול גם לנסות... נסה לתת בו. עכשיו רק הראש לא בולט שם. כן, הוא ירד עכשיו. כן.
שימו לב, אנחנו נשפר קצת עמדה כי הוא יבוא, יתחיל לראות עלינו. אופק, אני ואתה משפרים? יש שם אחד. כיוון 330 בגבעה. אויב? כן, אז איתי ראש מציץ, הוא בכיוון שם. מה זה? 400 מטר. קיבלתי, אז אתה חושב שיש מטען אפשר? יכול להיות, שהוא פה בדרך. לא בהכרח, כן? אני הסתכלתי פה בדרך, אין פה. את הגבעות שהם צפונית אלינו וזיהינו אויב בכיוון 330 מנקודות. 326, לא? שון מאזין? 326, יותר דיוק. כן. שון, אני עולה במשני בעוד פעם. שון מאזין? גל. בואו נקדם את... תקשיב, מה שיקרה, הוא יגיע לשיחים כנראה מצפון מערב. תחסור, תסתכל עליהם טוב טוב על השיחים האלה. בואו נקדם את אלף 2 על הגבוהות ממזרח לציר. שיסרקו האם יש משהו שממתין לנו מאחורי הגבעה. נקדם את נמר ואת אלף 3, אלף 2 סליחה, על הציר המערבי. את החוליה של אוהד תשאיר פה. והם יסרקו עם הרובוט את הציר עצמו. עד כאן. אתה רוצה אני אצליח להוציא את הרובוט לעיכול? שחר. רות, אז תקדם את אלף 2 על הציר, אלף 1 ירדו חזרה למטה. אלף 2 סליחה, תקדם על הגבעות, אני רוצה שהם יסרקו 100 מטר לכיוון צפון. עד אשר הם עוברים את הגבעה ויש להם קשר עין עם גולן. מה שעד זיהה פה, עד זיהה פה ראש, ולכן הוא חושש שזה ראש שעולה. הנה, אתה רואה את הראש? עלה עוד פעם. גל, תנסה לתת בו. זה ראש, נראה חייל, נראה מתצפת עלינו. יפה, נפל. הורדנו אותו עכשיו, בכל זאת כאן חשש למיטה. נראה לי שמנפל. אני רוצה שתיתן לי סריקות משני הצדדים, וסריקה על הציר בעזרת הרובוט, וחיר מאחוריו. הפעם נראה שהוא נפל. כן, נראה שהוא נפל גם. קבל שיש לי זיהוג עם התחלה של מבנה בכיוון 280. כן, זיהיתי את זה. זה נראה כמו... דווקא לא כמו מבנה, אלא כמו סוג של מחסן כזה, מגדל, משהו כזה. זה מכולה. משהו מעביר לך עכשיו בקשר. אתה יורד חזרה למטה. א' 2 עולים, ממשיכים סריקה על הגבעות. א' 3 עושים סריקה על הצד השני, הנמר מתקדם איתם, אתה עושה סריקה על הציר, לראות שאין לנו מטען על הציר, בעזרת הרובוט. רק רובוט, אתה לא רוצה שנתקדם עם הרכב? לא עם הרכב, אני רוצה שתתקדם או רגלית או עם הרובוט, לשיקול. טוב, סגור. יאללה, יורדים למטה. גל, בוא למטה. טוב, חוליה שלי אליי. שלחתי את אלף 3, כן, הלאה. שימו לב, יש פה הרבה יותר מדי אנשים צפופים. תתחילו להתפזר פה. יובל, אבי, תתחילו להתפזר פה, לא יודע, כיוונים. חוליה שלי אליי, מהמרכז. שימו לב, מה שקורה זה ככה, אנחנו מוצאים את הרובוט, אני ואופק נטפל אותו. אדומים, אתם ממשיכים מאחורי הרובוט, אוקיי? ב-100 מטר בערך מאחורי הרובוט, הבטחה עליו על הציר. פאק, RPG. כן. יש לנו פצוע, יש פצוע מאחורינו. איפה? בוא נביא אותו. צריך לפה חובש. החובש פה נפל. צריך את החובש הראשי. חובש על החוליות, זה גם חובש. אופי, קח את האמר שלנו קדימה. צפונה. כמה צפון אתה רוצה? לא יודע, זה 50 מטר. זהרו, בני, קום, בני, קום. לא לשכב מתחת לאמרים.
אני צריך את החובש שלנו אליי. לא, תעצור שם, תעשה הבטחה. זה רז. גל, לך לאופק. גל, לך לאופק. בני גם, בני גם. בני לאופק. תטפל בעצמך. אין פה כרגע חובש. עידו, גם לאופק. יש לנו התקלות ממזרח. אופק. יעקב, בוא, יעקב, אליי, אליי, לאן אתה רץ? יעקב, אליי. אופק, מה שאני רוצה זה קרה, תחלק, בואו נחלק את הכוח. אתם פה צמודים מדי, ככה. עידו, אתה כאן, שומר לכיוון צפון. אופק, אתה איתו, מזרחה. אני יודע, בסדר. יודע, עידו, אתה לכיוון מזרח. גל, בוא לפה. שכב כאן בשיח, תחפה מערבה. יעקב, אתה איתו עם גל? בני, אתה תקין? כן. יפה. אופק, תסתכל מזרחה, מזרחה, מעליך. אני אוציא את הרובוט. תזהר, בני? אני מוציא את הרובוט. אופק, אתה רוצה את זה? לתפעל אותו? צריכים שניים בעיקרון. סגור. אחד... נו. בסדר. כולם תאבטחו אותנו. עידו, אופק, סליחה, עידו, בני, תאבטחו אותנו. לא להסתכל על הרובוט. להסתכל 360. אני ואופק נתפעל פה. יש לי התחברתי מחדש, אין לי את הקונסול. הנה, קח מזרח. אין לנו פה קונסול? לא חשבנו על זה. יאו, איזה סיין. אפשר לתפל אותו גם אחד בקרוב. טוב, אז אני אתפל אותו. אני אדעת תפל אותו להפיל. אז תתפל, אתה רוצה? הנה, הוא בוא הקונסול. אופק, בוא תתפל אותו אז. שים עליו את זה? צריך לשים עליו איזה משהו? אני מזהה ג'יפ כיוון צפון. יהיה ג'יפ אויב. כן, ככל הנראה זה ג'יפ אויב. אופק, תודיע שאתה מזהה זה. שתהילי. תודיע לאלף שלוש, יש ג'יפ אויב לכיוונם. עומר, עומרי, איפה אתה? תכין נונטט, אתה רואה ג'יפ כיוון צפון? תהיה מוכן עליו? רשאי. אוקיי, אל תירא עליו, אל תירא עליו. אל תירא עליו, אומר. רות. בסדר, שימו עין עליו, שלא יגיע לכיווננו. מה קורה עם הרובוט? אני קדימה, אתה רוצה שאני אקח אותו קדימה לכביש? בינתיים עוד נקי. כן, כן, קח אותו, קח אותו. קח אותו עד שאתה מזהה משהו. אתה מזהה משהו, תסמן אותו על המפה, תודיע לי. רגע, אני פשוט. האגף הימני שלנו חשוף. עומר, תסתכל כיוון מזרח. לקחנו את הזה עוד קדימה. עומר, אתה מסתכל מזרחה, תתכופף טיפה. עומרי, תתכופף טיפה, תקדם כיוון מזרח. בני, לך איתו. תעצרו בשיח הקרוב, תחפו מזרחה וצפונה. תודיע אם אתם זהים משהו. שחר, אני צריך עוד זה, כי אופק התנתק והתחבר.
זה צריך פה את השטות הזאת. לא, לא קיבלתם את ההוראה שלי? טוב, אז אנחנו מוק. יש לי זיהוי על מיתן. וואד. לא. רות? מה המיקום שלו? שמים לו מפה? אתם צריכים להמשיך להתקדם קדימה עם כל מי שלא לחיץ. תגיד לאף אחד שלא יתקרב ל... שון, תגיד לאף אחד לא להתקרב לכיוון הרובוט. יש שם מיתן. תדווח להם שזה מיתן 155 מילימטר. כן, זה משהו מטורף. רות. שיתרחקו ממנו 200 מטר. תנו, תנו. ממש לא. א' שתיים סטטוס, תנו לי סטטוס. שחר, אז אני צריך פה את הטלון הזה. את הקונסול. כי אופק התנתק ואין לו את הזה. הזמנתי באדום, תגיד לי אם אתה רואה. רואה. כן, אבל הוא משתמש רק באחד, צריך שתיים תכלס. אה, אני לא מבין איך אני נטריד את הפצצה עם היד הזאת. אתה צריך לשים עליה מיתן. אתה צריך להחזיר אותו לפה, לשים עליו מיתן, וזה. בוא אנחנו נתקדם עם הרכב, תקפל את הקונסול. רגע, להביא לפה את ה... עזוב, עזוב, תקפל, כן. צריך להחזיר אותו לפה, אבל עזוב, תקפל את הקונסול, נתקרב 200 מטר. אני בעיקרון אחר מחזיק את הפצצה, בעצם. עזוב, אתה צריך להניח אותה. א' שתיים, אני שומע. שלא תתפוצץ. חס ושלום. הנחתי אותה. יפה. עכשיו אתה צריך... יפה. תנתק שנייה את הקונסול, נעלה לרכב, נתקדם טיפה, איזה 100 מטר. אני רוצה שאני אניח, אני ארים מהרצפה ציפור שנשים ואני אניח אותו לזה? כן, ככה צריך. לא, אתה שם את הציפור באינבנטורי של הזה, ואז יש לך אופציה בגלגלת להניח אותו. טוב, הוא התפוצץ. פאק. הוא התפוצץ עכשיו. כן, נראה לי המיתן. מה זה הפיצוץ הזה? של המיתן. נגמה הסטטוס? אה, המיתן פוצץ? מה קורה עם הרובוט? הרובוט בפנים. סבבה, תחזיר אותו לפה? רק רגע. אה, ראיתי, זה בראבו 3-1. לא ניתן להתפוצץ. אני בודק. זה מוזר, המיתן נעלם, אבל שום דבר להתפוצץ. כנראה שהתפוצץ. תחזיר אותו לפה, קיצר פעם הבאה מה שצריך לעשות זה לשים לו באינבנטורי C4. אתה מבין? כן. בני, עומרי, מצבכם? הכל תקין, מצבך. שלוש, אתה שומע? תקין. איזה פיצוץ זה היה, משהו מטורף. כן, אבל זה 150 מילימטר. יאללה, לא הכי פיקוד, אתה שומע? יש לך? אינטראקציה איתם, ואז left hand, ואז inject פינרפין. עידו, המכשיר שיש לך על זה, על הגב, מה שהוא עושה הוא משבש. תבדוק שהוא לא עובד כרגע. היי, דרסת אותי, הלו! גם אותי. תזהר, תזהר, אופק. אוי, אוי. ידיים שלי. גם אצלי. יופי, פעם הבאה, תענה לי בחזרה, קיבלת את ההודעה. בוא נה, אופק, תזהר שאתה נוסע. שומע? שומע. נאמר מאזין? למה לא, אני תביא? דרסת ובצורה מאוד הגיינית נפצעתי בידיים. מה אתה מזהה באזור שלכם שם? כן, אני יד ורגל. מזהה כוח קטן של אויב ומסתכל עליו. שתיים, הוא בסטטוס. 4-1 ממני. אני אקח את עליי את הצלון הזה של המלחמת. קח אותו עליך. חובה שלנו שהוא פצוע מעולה. חייל אחד מסתתר שם. לא הוריד. החובה שהבכיר כרגע בעצמו לא קשיר, אז תעצו להסתדר. טוב, עידו, תתרחק מהאמר. כולם תתרחק מהאמר. אני רוצה להעביר את זה אחורה. אופק, תכוון אותי אחורה.
שאף אחד לא יעבור מאחורי האמר. הנה, עבר אחד משהו מאחורי האמר. אופק, תכוון אותי. עוד אחורה? אופק? אופק? אופק, לא שומעים אותך בקשר. עוד אחורה? וואדה, אם שומע? שומע. אני צריך שתיקח את ההגה שמאלה ורוורס בעדינות. ימינה כאילו. לא, הגה שמאלה, לא ימינה. הגה שמאלה, הגה שמאלה. כן, עוד טיפה, עוד לאט. עוד, עוד. זהו. הדעתי אותו. סגור. טוב, שחר, אנחנו להתקדמים או שנשארים פה? אתם מתקדמים, אני ארתח. עידו, שים לי את התיק שלך אצלי ברכב. אתה יכול לקראת את התיק שלך עליך. התיק המקורי שלך. אני יודע, אז תלך לרכב שלך וקח אותו, ואת התיק שלך תשים אצלי ברכב. עידו, את התיק שלך אצלי ברכב, אין לך מה לקחת אותו עכשיו. לא, לא, הוא לא נכנס, אין מקום. אני רוצה לשים אותו על הרצפה. תודה. יאללה, לקחו לי את הרכב. לא, הרכב שלך התפוצץ. כן, לא קיבלתי. פיקוד, שים לב, במקום הנוכחי אין לנו קשר עין עם יד גולן. עידו, קח את הטיל, שיהיה לך, לא יודע מה אתה עשית. קדימה, נעמדה בטוחה, כי אין לכם קשר עין עם גולן. זה אמור להיות צפון צפון מערבית מכם. פיקוד על 2, אני אשלם את דיבר. פיקוד על 2, האם אני יכול לבקש סיוע מן המרכז? מה הוא צריך? יש לו מעולף. הוא צריך פינוי של המעולף? א' 2, מה הסטטוס שלכם? כולם מתקילים, חוץ מגפור אחד, אורי, הקלה שלנו מעולף. תגיד לו שיעלו אותו לנגמש, ואני יכול לתת לחוק. טוב, תקשיב, אנחנו נתקדם טיפה, עד המיקום של המטען. בסדר? ווינדוס שמאלי תחזיק. אלף שלוש בדיקות, קיבלתי. אינג'קציה פינאפים. שומע. אלף שלוש לפיקוד, יש לנו קשר עין עם היד. מה זה החל הזה? קיבלתי, אני רוצה שתפתחו קו יורים לכיוון כולן ותסרקו אותו כל הזמן. אלף שלוש, רות, קיבלתי מבצע. קח את החוליה שלך, תמור לכיוון הנגמש, תכף שאני אגיד לך את זה. אלף שלוש, רות, קיבלתי, אני מבצע. לכיבוש של בייס אלקסי. רות, בלי החרה הזה, נכון? בלי הרובוט. החרה פה, אני אקדם פה את הלכה. סגור. אני... רגע, איפה חיים? חיים, תשים לי פה עוד טלון הזה, קונסול. עוד אני אשתה לקבל הגפור על הנגמש. סגור, יאללה. חוליה שלי אליי? חוליה שלי אליי? קצת, דורסו אותי. אופק, שימו לב, אנחנו מתחילים תנועה כיוון צפון מערב, טור רווחים. מקבלים אותי? יפה. יפה,
שימו לב, מה שאנחנו עושים, אנחנו מתקדמים כרגע מאחורי הנגמש, אנחנו נבצע המתנה לקראת תקיפה על מחנה אלכסי. אנחנו נמתין פה על הציר. סליחה על המיוערת, הבטחה 360. אה, הוא מת? מה קרה איתה? מת. חבר'ה, פה הבטחה 360 במיקום שלנו, להיות בתוך המיוערת ולהתכופף. ידידותי. טוב, חוליה שלי אליי, חוליה אליי, חוליה שלי אליי. כולם, תלכו כיוון צפון למיוערת, אני שם פה מטען על הגדר. שוב פעם, הבטחה 360 רווחים. אופק, תודיע לפיקוד שאנחנו חוצים את הגדר לכיוון מחנה אלכסי. קיבלת אופק? אופק. כן. תודיע לפיקוד שאנחנו פורצים את הגדר, מתחילים תנועה. על פי הנקודות המסומנות 1, 2 ו-3 לכיוון מחנה אלכסי. לא מסומנות נקודות. מיד מסמן. סימנתי, תודיע. היה משהו ב-020. מי יורה? אני, דיווחתי על אויב. אויב כיוון 020 נוטרל. רות, תודיע שאנחנו מתחילים את הפריצה שלנו. עוד הולך לבדוק מה קורה עם המטען הזה שלנו. טוב אופק, תעלה אז מול קיסר. עברתי אותה הודעה. נתן לנו אישור. רות, פיצוץ מבוקר. פיצוץ מבוקר. פריצה בגדר, יצאנו טור אחרי. רווחים.
יש לי זיהוי על מגדל שמירה בכיוון מערב. זיהיתי. רווחים. רוצה את הציר? צפון מערב. מגדל נקי. רות, אדומים, שימו לב, אתם עומדים פה, נותנים לנו חיפוי לכיוון המגדל. כחולים, אנחנו מתקדמים כיוון צפון מערב. כחולים, יצאנו. שימו לב, אדומים, תנו לנו גם חיפוי לכיוון צפון מערב, לראות שלא קודשים אותנו בדרך. שבכיוון צפון מערב יש לי זיהוי עם לפחות שלושה אויבים, לאחד מהם יש RPG על הגב. רות, מה הכיוון שלו המדויק? פתחו רווחים, שורה לפנים, שורה לימין. 330 ו-340. שימו לב, הם מימין, הם מצפון. שורה לשמאל. קטנה עוד לא? אנחנו נעלה עליהם. תגיעו לכיווננו בריצה. תהיו מוכנים להיתקלות? כן. תכין, אוהד, תן לי טווח למטול, שאני מוכן. עוד. אוקיי, דרך אוקיי. מתכוון בתוך הבסיס? כן, וליד המתחם של הפתים גם. של המגורים, יותר נכון. בוא, אל תבולט בשטח אופק. עד אבל אתה יכול לזה לטווח? אני לא מצליח למדוד עם האחר הזה. כאילו לא עובד. גל, תביא לי את המשקפת שלך. אתם בולטים בשטח, תכנסו לתוך השיחים, תהיו בשורה. סלסל, תעזור, תעזור זה שם, אני אקח. כן, זה נכון. בוא אני, קח רגע, אני אתן לך את שלי. בסדר. אפשר לשים לך בעזה, קח מהרצפה. קח את זה. עוד אתה יודע שתמיש בזה? צריך עוד סטאב ו-R. אה, טאב ו-R? משהו כזה. במשקפת השנייה שיש לי זה רק טאב. אוקיי, יש לי כאן זיהוי על שישה אויבים. כן, עם זה גם. טוב אופק, תקשיב, תכין מטול נפיץ. אתה רואה בבוטקה בכניסה, בין הבוטקה לבית מימין, יש שם שני אויבים. 180 מטר. זה ראשון. השני, אתה נותן רחוק, כיוון 344, 256, אוקיי? יעקב. כן. כשאופק אני אומר פקודת אש, אתה נותן צרור רוחב במרכז, אתה רואה שם שני חיילים? חיובי. יפה. כל השאר, מטרות מזדמנות, השלושה. כל השאר מטרות מזדמנות, שימו לב, להיות בישור קו, שורה למרכז. אדומים מימין, כחולים משמאל. שלי, הכל תקן. סבבה.
כחולים משמאל, אדומים מימין. כולם תפסו עמדות טובות, שיהיה לכם תצפית טובה. ורווחים. אני מדלג קצת קדימה בזה. עוד יש אפשרות ללכת טיפה לצפון מזרח? שלילי. כולם מוכנים? אדומים, שימו לב שאתם קצת מימין שלי, לא לפתוח עליי באש. כולם תודיעו שיש לכם מטרה לכוונת. אין לי. אז תשפר שמאלה. תהיו אותנו. תהיו אותנו. רשאים לפתוח באש. אופק, תן. יפה, אדומים, אתם נותנים לנו חיפוי, כחולים, אנחנו מתקדמים למרכז מימין. אדומים, תנו לנו חיפוי. כחולים יצאנו. רשאי. אדומים חדל לשאנחנו במתחם. דתי עליו. אני מכין מטול בינתיים. תתת את הזן הזה שם? תן פה פנימה. תן פה פנימה לתוך הזה, בונקרים האלה. נזרק רימון עשן. זרק עלינו אדום. זרק רימון עשן? לא יודע. מי זרק עלינו רימון עשן אדום? אני זרק. לא אנחנו. זורקים בדרך כלל כחול. פיקוד כאן א' אחד קבל, נזרק רימון אדום. אדומים תגיעו אלינו? שים לב, זהו רימון שנזרק בטעות. זה לא רימון שמסמן לביהם. אדומים תגיעו אלינו. אוקיי, אופק, תדלג קצת שני, דלג קצת שני. של של הרכב, של הבניין? יאללה, בני אתה איתו. אדומים, תעברו ישירות לבונקר מכיוון מערב. נתחיל לסרוק את זה בשני צדדים. אופק, תתחילו להתקדם. שלילי, צפונה. רות, אנחנו מוקי, אוהד. רות, תתחילו לסרוק כיוון צפון, תתחילו עם הבונקר. ונתקדמו תוך כדי סריקה, שים לב. חבל, מצאתי פה קופסאות תחת. ירי. רות, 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 רות. בונקר אחד, קופסאות. רות. כן. יש עלינו ירי מאיזה כיוון? כנראה ממערב. זיהוי מצפון. חבל, הבונקרים האלה כנראה מכילים קופסאות תחמות ש... זה הרופק, זה הר, וואי וואי וואי. צפון מערב זיהיתם? היה משהו בבניין. עוד. אנחנו כרגע פושטים על המתחם. אדומים, נקו לנו את המתחם מכיוון צפון, אנחנו מתקדמים. שמרו על השש גם. שאחד ישמור אחורה. יאללה אופק, אנחנו מתקדמים. אופק, בני מתקדמים. אני צריך להפיץ דחוף, אני נפיץ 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 דחוף, אני נפ
נותנים ריצה. מי נקי יועד? לכניסות עוד, אני בטוח שיש כאן אנשים. ראיתי אותם מתרוצצים לפני שנייה. כן. יש שומר מעל הראש שלך, שים לב. סגור. המטול הזה עשה עבודה טובה. תן, אתה רואה פה איפה שאני עומד, יש לך דלת ממול, תן שם גם מטול, ממש קרוב. דלת ממול? כן. אתה לא מעדיף שאני אתן רימון יד, כי אין לי הרבה מטולים. הופה, אויב מלפני, מימין? כיוון מערב. נתתי בו. נפל. תכיני רימוני הלם. אדומים חדל, אנחנו פה על המבנים. אוקיי, מה קרה? בני פה, נפצע. בני מת. שים לב, יש לנו ארדוף אחד, אדומים. אדומים, יש לנו ארדוף אחד. אנחנו כרגע גם מתקדמים לתוך המבנים. באופק. אני פצוע ביד ימין, אני ביד שמאל, אני שנייה לחובש את עצמי. קיבלתי. שימו עין על הדלת הזאת מימיני. כן, מרימון, לא שמעת? אני גם נפצע שמונה. רימון שלנו או של אוהב? שלנו. איזה אחי. נקי? אופק, תתחיל לעבור מהצד הצמוד שם, דלת אחת ימינה. אני מחפה עליך. אדומים, תתחילו להתקדם שמאל על קבוצת מבנים הבאה. תנקו שם את זה. יש עוד דלת מימין? אז אסמן את הבונקרים חיובי. עומרי, תגיע עם האדומים, תתקדם איתם. אופק, בוא, בוא החוצה, בוא. תגילים עליהם שם אנשים. עוד סימנתי, תגילים, אתה רואה את הבונקרים? דלת הבאה. אני נכנס מפה, יש פה אחד לרצפה. מת. זה, עליו דיברתי שנתתי את המטול קודם. הבנתי. עוד כבר, אנחנו מתחילים לנקות את קבוצת מבנים הבאה. עומרי, תמשיך איתם, אני לא מבין למה אתה לבד. אופק, בוא נלך, יש שם בית בפינה, ממש בפינה. בוא נעקה, נראה שהוא נקי. תודיע לי הפיקוד שיש לנו ארדוף. זהו, נקי, בסדר. פיקוד, כנראה, הורדו על מסוק. שימו לב, מסוק אויב? מסוק אויב. חביבי, לפתוח רב אש. נעלם. חיום. חיום שרק עם זה. ליקוד כאן ללף אחת, קבל תהיה. המתחה המנוקה, יש אי לפנו עוד. תודיע לו גם שמצאנו תחמושת. ליקוד כאן ללף אחת, קבל תהיה נוסף, מצאנו בבונקרים והמתחה תחמושת. הכל נקי? שלא. חדר אחד נקי. באופק. חדר שני נקי. אוקיי.
מי נפל אצלכם? בני, מרימון שלנו. ניקיתם שם את המתחם? את הצד השני לא. יש פה עוד מטבחים. אנחנו בבסיס סימונים כאילו? כן. את כל בתר ניצנים חיסלת עכשיו. עוד סימנתי את הברוקה, ראית? ראיתי, חיובי. לתפוס מחסות. לתפוס מחסות, להשקיף עליו. הוא נהיה כאילו נוחת פה בבסיס. הוא נוחת עליי. לא, לא בדיוק עליי. רות, שימו לב, כולם איתי, שורה לשמאל. לשכב, תפוס מחסות. אני לא שולח תגבור. לא להכין את הטיל. בסדר, עומרי בוא איתי, בוא לפה. עומרי, רשאי על המסוק. אל תיתן בו עומרי, אז אתה לא תצליח. חדל אש, חדל אש. הוא הצניח כוחות, הדלת שלו פתוחה. הוא לא הצניח כלום, הסתכלתי. הוא לא? שלילי. הוא לא הנחית. הקרגו שלו לא פתוח. לא היה שם כלום, אבל הסתכלתי. טוב, תקשיבו, אנחנו מטמינים פצצות על התחמושת. אופק, תודיע לפיקוד שאנחנו שמים שם פצצות. הבסיס הזה בידינו, מה הוא רוצה להמשך? כל השאר. ככה, יעקב, אתה מחפה על הכניסה המזרחית. יש? יש. עומרי, אתה פה על הכניסה מאחורה. גל, בוא נראה איפה אתה תהיה. יודע מה, גל, אתה הולך למגדל הכחול, אתה מחפה על האזור הזה, מערב וצפונה. חברים, איפה אתם נמצאים? עומרי, אתה איתו. אנחנו נמצאים בבסיס שנהרגת בו. עומרי, אתה איתו. יש? אתה עם גל, תלכו למגדל. כן, תלכו למגדל שם עם הערב. בוא יעקב. בני, בוא. ידידותי. בני, תסתכל, אתה מסתכל לכיוון ההוא, אוקיי, תהיה כאן, תשכב, תשכב פה בפינה, אתה מסתכל כיוון צפון, אוקיי? יעקב, אתה פה בפינה? לא, לא, בני, בפינה כאן, תסתכל המוצלת. אתה בפינה המוצלת, מסתכל צפונה, יעקב, אתה פה, מסתכל מזרחה, יש? אנחנו שמים פה מיתן. עוד עוד, תבטחו שם 360. עוד קבל, קיבלנו רע לסגת לגולן ברגע שאנחנו מסיימים פה. קיבלתי. אחרת פה פיצוץ, פיצוץ. מי המניח שזרק על הרימון? פליטת רימון. זה הייתה פליטה משולבת בבאג, כי בתחתו לחצתי על ג'י וזה פלט, אז כיוונתי את זה לחריץ שבין הבניינים, ואיכשהו זה לא עבר אותו. אני תמיד הייתי עם ג'י, בטעות נכנס לי, זה לא שניסיתי לעשות משהו אחר. לא סתם, אני כבר רואה עם זה, אני עם הגלגלת האמצעית, לוחץ ואז זה עבר.
למי אצלנו יש מטענים בתיק? אולי יש אחד. אז תבוא לפה. מטענים? אני לא חושב שיש לי משהו. תסתכל, יכול להיות שיש לך. בוא. כן. תשים, אני אשים עליו את ה... תשים פה, אני אשים עליו את הנפץ. תשים פה אפשר, עליהם. בסדר, תניח, אני אשים עליו את הנפץ. ארבע, תבוא גם לאבא, יש לך עוד? יש לך עוד? כדי לשים אותו על ה-EOD. הבנתי. למי בתיק יש עוד חומרי נפץ? קבל, לעומרי ולגלן. רות, בני, יש לך? רמלין. עוד, אולי יש בתוך הקופסאות של המלוכלכים. לא, ניסיתי, אין פה. אין. טוב, אני אקווה שזה יפוצץ את הכל. יאללה כולם, גל ועומרי, תגיעו לכיווננו, אנחנו בכניסה המזרחית לבסיס, יעקב ובני גם. תפתחו פה כמו שנתתי לכם קודם הוראות, בני צפונה, יעקב ומזרחה. אוהד, אתה יכול אולי לזרוק עם המטול אולי. אין צורך, מיותר. יש רכב, מגיע לכיווננו. חיובי. תודיע לנגמש להתרחק, אנחנו מפוצצים פה דברים. עוד קבל, מה המיקום שלכם? נמיר, אני משמע. בכניסה המזרחית לבסיס. נמיר, אני משמע. כן, הוא בא לקחת אותנו. תעלו לנגמש. אופק, תודיע לו שאנחנו עולים עליו. אין לי את הדרך שלו. יעקב, קדימה, לעלות. כן, אני חיכיתי את זה לאחרון. פיצוץ מבוקר. יאללה אופק, אחריך. אללה איזה מגניב זה. עד יש כאן תוכן אמר מטענים כך. לא צריך, פיצוץ תקווה את הכל. הם יכולים לנסוע, תודיע להם שאפשר לנסוע. נאמר כולם בפנים. אוהד. כולם בפנים? כן. לקחתם פה, טוב אני כבר לקחתי ציר ימוני למטול. לקחתי שלוש מטעני. רק ידע שגם בן ייקח הוא מטען אחד. כן, בן ייקח גם מטען? יש לי, יש עליי מכוניות. מטען זה M112 demolition block. תתחילו גם לקחת M112, לא 183, אחד מעליו. סגור. כל השאר, תראו שיש לכם מספיק... כבר על השחור. וואו. אוהד, לקחתי גם איתן אחד בשביל. סבבה.
שקל 35. אוקיי, אפשר לעצור פה. שמעת. טוב לעשות ריפאק. כל מי שעלה איתנו, תודה רבה. תודה, אפשר לרדת? תודה רבה שעשיתם בנג משר ליינס. תודה. מים עלינו. לפתוח לכם את ה... פתחתי. יאללה, כולם אחריי. שלום. מאמין. מה קורה? זה עוד פעם מוזרה כזה. אתם מה, בקושי זה עודתם פה, אנחנו לבד כל יחד שחלטנו על בסיס. טוב, הבסיס הזה הוא שמד, מה הלאה? תוך הבתיק. אוהד, האחרון החלק שעזב אותי? שלילי עדיין לא? בתיק. חוליה אליי. מה יש אצלי בתיק? אדיר. יפה, תודה. טוב, שון, אנחנו מעלים את... יעקב אליי? אנחנו עוברים את סומטו בדרך הבאה. הנמר יפתח, הוא ייתן אש. תיקוז מנמר, כל הכוח שלו עד פרק? כל הכוח שלי פרק, כן. נמר, אני רוצה שתתקדם קדימה, תעבור את המחסום בכניסה לסומטו על הציר. תן חיפוי לפנים. קיבלתי עד המחסום. שחר, למה לא מצליח להשאין את הנשק עכשיו? קודקוד שלי נפל. סי? כי אתם זורקים רצץ בתוך שטח בנוי, כמו שהם מפגרים. רגע, שחר, איזה כפתור? סי, סי. סי? אני רואה שהוא כאילו יותר נמוך. קיסר חזור שני? ראיתי. מאזין. קבל, עם החוליה, חוליה של מרווחים שינה לכיוונכם, מכיוון העיר הקרובה הגדולה. שימו לב לכיוון, כרגע נעשה לכיוונכם, נחזר לכיוונכם. מה שמות הדיבור? כולה אמיתי, שורה לשמאל, רווחים. מסתכלים כיוון צפון מזרח. רווחים. אחר, יש אג לעזאזל. אין לי. זה פעם שנייה. יש פה נגמש. בסדר, שלנו. לא, אויב. איפה? כיוון צפון מערב. עומרי איתי? לא להיחשף אליו. או שזה או שמועד, לא יודע, נשמע פועל. אופק בני, אתם צמודים מדי? כל אחד, תפסו מחסות. אופק, אתה בולט בשטח. אופק, אתה בולט. אופק! אופק. אתה בולט בשטח. אייק נמצא מלפנים, אתה יודע. עוד יש אפשרות להצמד לחומה? כן. צמדו לחומה. אופק, שאל את פיקוד מה, למה השאירו אותנו פה ומה הם רוצים שנעשה? פיקוד כאן א' אחת, האם אתה רוצה שנמשיך ונתקדם לאזור הירי? כולם, טור אחרי. וואט, זה דרך הוא כדאי ככה תכף. אין רכב אבל. נראה לי הם לקחו את כל הרכבים, לא? מי האחרון שם? אני חשש. תבדוק אם יש רכב מדרום. ותחביר את הזה שנחת עם המסוק אלינו. את החוליה שנחתה? חיובי.
זה ארבע פעמים עולה. כן, אני יודע. כיוון צפון מזרח צריכנו. יעקב, תודיע שאתה איתנו. רות, אנחנו לא חמש. קיבלתי, אני בינתיים מביא את אמיתי. זה החוליה של אבי. בסדר, תודיע שאתה איתנו. זה מונגולים, איך הם השאירו אותנו ככה? אין, הם כולם קילומטר כמעט קדימה. אני איתך. אה? בעיר סומטי, השון ביקש שנגיע לשם מהר. אני פה, מה? לא, סגור. אתה רוצה להיות איתנו? בטור? לא כל החוליה שלי, חלק במקום אחר, חלק... בסדר, אין מה לעשות, אנחנו מפוצלים. בואו ננוע, אנחנו נעים לכיוון סומטו, איפה שהנגמש, אנחנו נתפוס שם בתוך המבנים. תנוע איתי. לא, לא, תנוע איתי, אנחנו ננוע ישר לשם. יאללה. יצאנו. לא, יעקב... כן, אנחנו נעים ישירות לכיוון הנגמש, מכיוון מערב. אנחנו נעים ישירות לכיוון הנגמש, תודיע להם שאנחנו מגיעים מכיוון דרום מערב. אין לי את הטלפון של הנגמש. לא, תודיע לפיקוד. פיקוד, כבר אנחנו עוברים לאזור מכיוון דרום מערב. כאן הלפנת. רווחים. שורה לשמאל כולם, כיוון צפון. כנראה ירו RPG על הבית. אופק, תודיע שאנחנו כאן נמצאים מערבית לבית. מאיפה יורים עליהם? א' אחת מגיעים, מאיפה יורים עליכם? תנוע אחריי, שורה לשמאל. חוליה אדומה, תצפתו כאן לכיוון צפון מזרח, גגות בתים, תודיעו אם אתם זהים משהו? חולים איתי? אופק, אני מזהה פה חובה שנפל. קשר, נראה שנפל. נראה מת. הם פה מתים. ידידותי, יש פה מחבל צמוד. אופק אליי, אופק אליי, כולם אליי, לתוך המתחם. הורדתי פה מחבל אחד, הם עולים למעלה, שימו להם הבטחה פה של המתחם. 360. לא להיות חשופים, הם יורים פה נונטטים. Oh.
לא, לא כולם באותו מקום, לא כולם באותו מקום, להתחיל להתפזר. נגמש אויב, נגמש אויב, עומרי, אליי, מכיוון צפון. נגמש, יש אישור לראות אותו בגלגלים? לא. עומרי, אם זה אותו? עומרי, אליי, אליי. חיובי, הוא מכיוון צפון נמוך. צפון, צפון מזרח. עולה לכיווננו, תהיה מוכן. חיובי, צפון, קרוב, תהיה מוכן. לא להיות מאחוריו. אופק, לא להיות מאחורי הקיר. רות, הנגמה שלנו תוקף אותו? נמר, נמר תוקף אותו. קיבלתי. עומר, בכל מקרה להיות מוכן. אדומים, תצפיות על הגגות. אדומים חוץ מעומר. יפה מאוד! יפה מאוד. לא יוצא, הוא התפוצץ שם, כולו מת. תודיע לנגמה שהשמדנו את הנגמה שאוהב. היה מאחוריו. למטה? יאללה, כולם טור אחריי, יורדים למטה. לפחות יורדים לפיקוד מלמטה. כולם פה מתים? מתים, מתים. רות, תתחילו לרדת, אופק, אתה מוביל את הכוח, כולם אחרי אופק, קדימה. לצאת, לצאת, קדימה, לצאת, לצאת, לצאת. אני פצוע. התרחק אחורה כולם. התרחק מהמחסום. שימו לב, חיובי, הזיהיתי שני ראמרים הרוסים. אני נפלתי פצוע. כל פיקוד נפל. שים לב, אני מזהה כרגע שלושה חיילים אצלנו פצועים. הולך לטפל בהם, טפל קודם בעצמי. יש פה גם את יעקב. אופק, תגיע אליי. אני צריך פה פינוי. תדאג שמי שיקח פיקוד על המשימה. כולם עפו פה לאוויר. רות, פיקוד, אני אקח פיקוד, אופק, תודיע לכולם להתחיל לעלות חזרה, לא למחסום. אנחנו עולים חזרה למבנה למעלה. קיבלת אופק? אופק, כן, עוד שחר בחיים, שחר בחיים עוד. סבבה, תודיע לו שיש לנו פה שלוש פצועים, אני צריך שתעזרו לי בפינוי שלהם. עוד, איפה אתה נמצאים? למעלה? כן. המשך. אתה כרגע קודקוד שמחליף את פיקוד? שלילי, שחר חי. אוקיי, הוא לא עונה לי בגדול, אני אנסה שוב. אנחנו כרגע על הציר, מגמה אחת קדימה לפניכם. קיבלתי, המחסום חטף מרגמות או משהו. הרבה שם נהרגו, אנחנו כרגע בתהליך של טיפול. תאבטח אותנו מכל הכיוונים, אתה יכול? נאמר קבל כי פיקוד נמצא 35, נעשה זה שם. עוד איפה אתה? מאיפה שירדנו אני מטפל פה בגל כרגע, יעקב בחיים.
אני לא רואה אותך. צפון, הצפון המאה הזה. אתה ניצא לגבעה? חיובי, מכיוון צפון. איפה שבני? בני, תבדוק מה קורה שם עם הבחור ששוכב. בני! אני מטפל בך גם. לא, לובי, לובי. סטק שם, אני בסדר. אני במורדות של הגבעה, ממש צמוד למחסום, מכיוון צפון, ליד העץ. הבנתי, אני כמעט נכנסתי לעיר עכשיו בגללך. אני מגיע. סגור. איך אני יודע אם הוא מת או לא? אתה עושה לו בהד, דיאגנוז. בהד יש. אמור להיות. בהד, תסתכל על ההד. טיפלתי בו כבר. אנחנו מאזינים המשך. אנחנו צריכים רק חובש. הוא עונה. אם תסתכל על הראש שלו, אתה רואה יש הד, דיאגנוז. אין לי. יש. תסתכל על הראש. הד, דיאגנוז. אני יש לי רק בנדג'. זה, אתה עושה את זה עליך, אתה לא עושה עליו, אתה עושה עצמי. והוא מת. איך שיוצאים שמאלה, נכון. ויש לנו ארדוף אחד. ארדוף אחד, קיבלתי. אוהד. כן. תשאיר פה את הפצועים, לך תפוס שם את כל החבר'ה, תגיד להם, כל מי שתקשיר, יאללה, להתחיל להתקדם, אתה מתחיל לעשות לי פתיחת ציר לצפון. צפונה? לא. כן. דרך הירה, בצומת ימינה? בירה אתה ממתין בחוץ. ממתין בחוץ, אני אמר יחפה עליך, קדימה. קיבלתי. טוב, אופק, אופק. מי פה? אופק ובני איתי, קדימה. כל השאר, גם כל מי שבמחסום, תקין. מי פה במחסום תקין? תקין אתם תקינים? יפה, שימו לב, אתם איתי, אתם עכשיו בחוליה שלי, אנחנו מתחילים לפתוח את הציר לכיוון צפון, אוקיי? ננוע בשני טורים, אופק. איתך. תקשיב, יש לנו את ה... אין לנו את ה... זה יותר. את הרובוט הוא לא פה, זה מתקרב. לא, התפוצץ. מה שקורה, אופק, אתה תהיה בטור הימני, אני אהיה בטור השמאלי, אוקיי, נתחלק חצי-חצי. סגור? איפה אתם רוצים? חצי חצי, יאללה אני לוקח שמאלה. כולם אחריי. וואד, תדאג שמישהו ייקח דיל כתף. וואד. סגור. יש כאן בתוך הג'יפים אני חושב. שלא יהיה מקרה כמו עכשיו. תגיד ליובל שם וזה לעבור לתדר 3 בפנימי. כל מי שאיתנו לעבור לתדר 3 בפנימי. יאללה, קטנה, קטנה, בני אליי ועוד אחד מצד, מאגף ימין אליי עוד אחד מאגף ימין אליי קדימה, קדימה יאללה, תגיעו אליי, מאגף ימין התחלנו לזוז יאללה, זזנו מה אוהד? הוא לא מעניין אותי, אתה מתקדם איתי, קדימה, יצאנו אופק, ריצה מהירה אם אתה צריך לשמור על הקצב. עוד. שמור רווחים, חבר'ה שצלי. בני, רווחים. לא, רווח אחורה, אחורה. התחלנו לנוע כיוון צפון על הציר. עוד, אני חובר אליכם ביחד עם חשיש. עוד. עוד, אנחנו פעתי היו. אין לי זיהוי כלום. חיובי. אנחנו נמצאים באותו מקום שנפלנו בו, אנחנו עוברים אליכם. אופק! אני לא... כל מי שהיה בצד שמאל לתפוס פה מחסות, אופק, כנסו למיירת מימין, תתקדמו בשורה לימין עד שאתם מגיעים לעיר.
אל תצאו מהמיוערת. עוד איזה כיוון אתם נמצאים? אנחנו המשכנו על הציר, עד לסומטו. פותח באש, לא לפחד. חבר'ה מתקני שורה לימין, לכיוון העיר. שימו לב, לכל המבנים. חזור שלי. או, כולם נתפוס עמדת חיפוי. לכיוון העיר. אופק, תחפו אלינו, אנחנו מתקדמים עד לפעתים הדרומיים של העיר. נצמדים לחומה. אתם יכולים להתקדם, מחפים. בלנט את חיפוי כיוון העיר, חבר'ה. אישור קו, בן, אישור קו. מלא גופות, כן. עוד קבלני וחשי שנמצאים צמד לחומה בדרום, בדרום מכם. תגיעו אלינו. בני, תחפה אחורה בפינה שם, תחפה אחורה. פועל, יש אישור להתקדם? שלילי. גר, אני מאחוריכם, חכו לי רגע. בוא תדביק אלינו, אנחנו בינתיים בחומה. אוקיי, אז הנה עמרי עכשיו מצטרף. אופק, תודיע לפיקוד שאנחנו כרגע בפעתים של העיר. מה רוצה שנעשה להמשך? זיהויים איתנו. איפה? על הציר, בצפון. אני מזהה. אופק, שים לב, אנחנו כרגע מזהים איתן על הציר בדיוק במעבר חצייה. מסמן אותו. תודיע להם לעצור תנועה. לברוח, לברוח, קדימה לברוח. כיוון מערב. הוא עולה באש. וואי, איך לא ראינו אותו. המטען, אופק, שים לב, איפה שכרגע יש מדורה, יש מטען שעולה באש, לא לנוע אליו. לברוח ממנו, כיוון מזרח. מי פה כל הצוות שבא? אני, שי. זהירות, זהירות. אתם עוברים דרך מטען. אתם עברתם על מטען שהולך להתפוצץ. עצור תנועה כל אחד שיקח לעצמו את. הבטחה פה 360, קדימה. עוד אני נמצא מימין אליך, מה אתה רוצה שאני אעשה משהו? שלילי, תגיע אליי. תעלה מולו עד שאתה עושה את זה, אתה לא עולה מולי. וואט, אני שומע. שומע, דבר אליי. החבר'ה של אבי פה החליטו ללכת את זה, אני לא יודע מה הולך. ביחד יצטרכו לנקות פה את הציר. את הציר? בסדר, ראיתי יש את זה. ברדיו והם הלכו. קיבלתי. תגיע אליי. רק תיזהר מה... זה, תאגף אותו. אוקיי. שומע, שי? תקשיב. יש, על הציר. ממש ליד תחנת אוטובוס, יש שם במרכז הציר מטען, אנחנו צריך לנטרל אותו, סימנתי אותו ב-X, אוקיי? אז תראה מה אני אעשה, אני אתקדם בינתיים בין הבניינים לצומת T, אני אבטח מהצומת T גם. מה שכן, אני אשים, תקשיב, אני אשים לידו מטען והתרחק, כי אין לי את הרובוט. אוקיי, אני צריך שתאבטחו אותי. כן, אז אני עיניים הבניינים לכיוון צפון לצומת T. סבבה. צומת T אני אבטח 360 שם. סגור.